בסרטון הזה אנחנו הולכים לשבור מיתוסים על אורגזמה נשית. בואו נתחיל מזה שגברים הם מה שנקרא חדורי מטרה. הם באים לתת עבודה, הם רוצים להגמיר את האישה. עכשיו, מה שקורה, המתח הזה והרצון הזה לעשות את זה, הרבה פעמים יוצר מתח אצל האישה. היא מרגישה שכאילו לוחצים עליה, זה מאוד טכני. והיא מרגישה שהיא צריכה לתפקד, שהיא צריכה, מה שנקרא עכשיו, להגיע לאורגזמה. ואם זה לוקח לה זמן, היא מרגישה לא טוב עם זה. עכשיו, מעבר לזה שהאישה מרגישה לא נעים עם זה, הרבה פעמים לגברים זה יוצר הרבה מתח וסטרס. הם רוצים להיות המאהבים הכי טובים שיש, הם רוצים להביא אותה לאורגזמה, ואז זה לא קורה, ואז יש את המתח הזה והסטרס, ולא פלא שהרבה גברים סובלים משפיכה מוקדמת או מחוסר תפקוד של האיבר. עכשיו, למה כל זה קורה? בגלל חוסר בידע מיני, חוסר מה שנקרא באינטליגנציה מינית. מה זה אומר? תבינו מה זה אינטליגנציה מינית. הרבה גברים לא יודעים איך הגוף של האישה בנוי. אוקיי? הם לא יודעים שיש הרבה נשים שמתקשות להגיע לאורגזמה מחדירה. אתם יודעים, מחקרים מראים, תלוי איזה מחקר אתם מסתכלים, 70-80% מהנשים, שימו לב, לא גומרות מחדירה. אוקיי? לא גומרות באופן עקבי. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שזה לא רק אחריות של הגברים, יש הרבה נשים שלא מכירות את הגוף שלהם. האם הן יכולות לגמור? כן, אבל הן לא מכירות איך הגוף שלהם עובד. ואנחנו הגברים, מה שנקרא, רוצים לקחת אחריות על זה, שזה הרבה פעמים לא אחריות שלנו. שתבינו, היה מחקר שהראה 90% מהנשים שמענגות את עצמם, אוקיי? הן לא מענגות את עצמם עם אצבעות או עם דילדו, הן לא מענגות תוך כדי חדירה, אלא הן מה שנקרא נוגעות בחלק החיצוני של האיבר מין שלהם. אוקיי? מה זה אומר? שהן יכולות לחוות עונג ואורגזמה מבלי חדירה. עכשיו, מה אני בעצם בא להגיד לכם? זה הזמן להוריד את הסטרס. להוריד את הסטרס ואת הלחץ. אני עכשיו רוצה להגמיר אותה. אני עכשיו רוצה להביא אותה לאורגזמה. ברגע שתורידו את הסטרס הזה, קודם כל תתחילו ליהנות. וברגע שאתם תהנו, תאמינו לי שגם האישה שאיתכם גם תתחיל ליהנות. כי אז אין את המתח, אין את המטרתיות הזאת, שבעסקים או בעבודה זה טוב, במיטה זה צריך להיות פלייפולנס, זה צריך להיות כיף. אז איך כן אפשר להרים את החשק המיני שלה ולהביא אותה לעונג שהיא לא חוותה? אז אני רוצה ללמד אתכם משהו ותזכרו את זה טוב טוב. תשכחו מלהביא אותה לאורגזמה. המטרה היא לא להביא אותה לאורגזמה. המטרה היא להביא אותה לעונג בכל הגוף. ברגע שהיא מרגישה עונג בכל הגוף, היא רגועה, היא ננוחה, ואז היא יכולה לחוות רצף של אורגזמה. אז המטרה היא להביא אותה לנינוחות ולעונג בכל הגוף. עכשיו נשאלת השאלה, איך עושים את זה? אז זה היה ככה סרטון הכנה לקראת ההדרכה מחר. בהדרכה מחר אני הולך להרחיב על זה, וגם אני הולך לדבר על איך אפשר להחזיק יותר זמן, ואיך אפשר להאריך את משך האהבה. אז יאללה חברים, אנחנו נתראה בהדרכה מחר.